לי זהב של הסבתא שלי. אני רוצה להסתמש עם הזהב של הסבתא שלי בתחת הזה. שזה קורה הרבה, כי יש הרבה אנשים עם ירושות, וזה גם משהו, תרשית זה, זהב ישן של סבתא זה משהו מאוד רגשי. ערך סנטימנטלי מאוד, נכון. ערך סנטימנטלי, אז אני לוקח את המתכת הזאת, אחרי שעשינו את כל העיצוב, ואז אני עובד בעבודה המסורתית של הצרפות של פעם. אני לוקח את המתכת, אני מנסה אותה, רגע, אני פוצר אותה, כן. תספר להם על זה שאתה לוקח את הזהב ומתיך אותו ונותנים בזה אנרגיה. יפה טלי. טלי נגע פה בנקודה מאוד חשובה. כן, כי הוא עובד הרבה ואנשים מתרגשים, זה אמת, זה רגעים. עד כדי כך. מאוד, בוכים, כי זה, תקשיב, היו פה אנשים שזה מהסבא, מהסבתא, לא נשאר להם כלום, הם אנשים שהלכו לעולמם, מעניקים את זה כתכשיט מתנה, והם לוקחים ומתיחים את כל הזהב הזה ביחד, ואני ביחד איתם, נותן להם אפילו לגעת קצת באש, כאילו משליחים לשם האנרגיה, יוצרים איזה גוש של זהב, אחרי זה הוא כבר עובר לתהליך של הצרפות, אבל כל המסע של הזהב הישן הוא ביחד עם הלקוח. מסע רגשי מאוד... מסע רגשי, וגם אני אומר להם, תשמעו, אתם הולכים עכשיו לעבור איזה תהליך מסוים, ואני רוצה שתחשבו על התהליך, אני רוצה שבזמן שאתם מתיחים, תופסים את הברנר, ממש תופסים את הברנר, מסכימים את הזהב, אני עוזר להם בכל התהליך, ואתה פתאום רואה את הבן אדם, או מדבר לתוך המתכת, או פתאום חושב על הדבר הזה, ובסוף באמת אנשים בוכים, אנשים מתרגשים מההרגשה הזאת, וזה מדהים, ובסופו של דבר הם עונים את הטבעת, את התכשיט שהם עשו, את האנרגיה שהם התאינו בתוך הדבר הזה, הם עונים, וזה משהו שהוא ממש מדהים.